חדשות ספורט, יום ראשון 3 בדצמבר, היום משחק העונה בליגה הישראלית בכדורסל, הפועל ירושלים מול מכבי תל אביב, שעה 9 בערב. שידור ספורט 5. לפני כמה ימים ביורוליג ניצחה מכבי תל אביב את ג'לגיריס קובנה 81-74. אתמול בליגה הישראלית בכדורסל ניצחה הפועל תל אביב את מכבי ראשון לציון 95-86. הפועל חולון ניצחה את נס ציונה 92-86. כדורגל, אתמול בליגת העל במחזור ה-12 שהתחיל אתמול הפרידו מכבי תל אביב ומועדון ספורט אשדוד בשוויון 1-1. בני יהודה ניצחה 3-0 את בני סכנין. הפועל אשקלון ומכבי נתניה נפרדו בשוויון 1-1. הפועל עכו הפסידה 1-3 לביתר ירושלים. לביתר ירושלים כבשו שכטר, קחילה וברן. לעכו איזן זמנית ג'ינו. שחקן הפועל עכו פחת הורחק. היום יימשך המחזור ה-12 בליגת העל במשחק בין הפועל רעננה למכבי פתח תקווה והפועל באר שבע לעירוני קריית שמונה. מחר ינהל המחזור ה-12 בליגת העל במשחק בין הפועל חיפה למכבי חיפה. כדורגל, ליגת הנוער, אתמול בליגת הנוער הפסידה הפועל באר שבע 0-2 למכבי תל אביב. כדורגל, ליגה ספרדית, אתמול בליגה הספרדית נפרדו ברצלונה וסלטה ויגו בשוויון 2-2. אתלטיק בלבאו וריאל מדריד נפרדו בשוויון 0-0. עד כאן חדשות ספורט, להתראות.